שהיא תהיה למעלה, כולכם מוחאים חזק כפיים לאירנה, לבן ולי. ואז אני אספור עד שלוש, וכולכם צועקים לי, תאכל את זה! ואני אוכל את זה. מוכנים? אתם מוכנים? אתם רוצים לראות את זה? כן! אתם תשימו לי מלא כסף בכובע? כן! ילדים, אני שמעתי אתכם. אני יודע איפה אתם גרים. חכו חכו. ענה, מוכן? אירנה, תפסי עליי. תודה. תודה רבה לאירנה המקסימה, בואי בזהירות. תודה רבה לבן המקסים והגיבור שלנו. תודה רבה לכם, אם ריגשתי אתכם, אם הצחקתי אתכם, אם נהניתם, אל תשכחו. היציאה מכאן. מה, בלי את נפר הזה? תסתכלו רגע על הידע, יונתן, הוא השאיר לי עכשיו 20 שקלים, אתם יודעים מה הוא אמר לי? שאין לו עבודה. מה, ידי לזה, די דאדי, ידי תודה, ידי תדאדי, ידי.